קראנו את הסיפור, מעשה משבעת הקבצנים, והתחלת הסיפור היה שהמלך מסר את המלוכה לבנו בחייו, כמו שדיברנו, שזה מרמז על עניין, בכללות, על עניין של מתן תורה. כשהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את התורה, הוא נתן לנו בעצם את המלוכה, הנהגת הבריאה. ואז הבן מלך נפל לאפיקורסות. דיברנו על זה בשבוע שעבר, עד הנקודה הזאת. ומה קרה עם הבן מלך? למעשה, רבנו עשה פה מהלך, הוא עזב את כל הסיפור של הבן מלך, הוא מתחיל סיפור אחר, סיפור בתוך סיפור. הסיפור הזה, עכשיו הסיפור הפנימי, שהסיפור בתוך סיפור, רבנו לא סיים אותו. רבנו לא סיים את הסיפור הפנימי, אז גם הוא לא סיפר לנו מה קורה עם הבן מלך. רבי נתן כותב, שמשיח, למעשה זה רבנו אמר, שרבנו אמר שמשיח יסיים את הסיפור הזה. את שבעת הקבצנים, לכן יש חשיבות ללמוד את הסיפור הזה, כי אחד השיעורים הראשונים של משיח זה היה על הקבצן השביעי, שרבנו לא סיפר אותו. אז מי שלומד את הסיפור, לפחות יהיה הכנה, זה בעצם, הכל זה הכנה לזה, לשיעורים הראשונים של משיח צדקנו. ואז גם נדע מה קרה עם הבן, איך הבן מלך יצא מהאפיקורסות. אז עכשיו, למעשה רבנו מתחיל סיפור אחר. סיפור אחר שהוא עכשיו זה מתחיל מההתחלה. ואז הבן אומר, והיה היום והיה בריחה באיזה מדינה, וברחו כולם, ובדרך בריחתם עברו דרך איזה יער, ואיבדו שם זכר ונקבה. אחד איבד זכר ואחד איבד נקבה. בפשטות רבנו מתכוון שזה שתי משפחות שונות. משפחה אחת איבדה בן, משפחה אחת איבדה בת, לא קושורים. ועדיין היו בנים קטנים בני דלת ואי שנים. אז הבן אומר שהילדים הקטנים, הוא מציין את הגיל שלהם. היו בני דלת ואי שנים. ולא היה להם מה לאכול. נשארו שתי ילדים קטנים ביער, בני 4 ו-5, דלת ואי, אין להם מה לאכול. וצעקו ובכו, כי לא היה להם מה לאכול. בתוך כך, כלומר, תוך כדי שהם בוכים, בא אצלהם בטלר אחד עם עסקים שלו. בטלר זה כוונה קפצן. שנושא בהם לחם, והתחילו אלו הבנים להתקרב אליו ולהיות כרוכים אחריו. ונתן להם לחם לאכול ואכלו. ושאל אותם, מכאן באתם לכאן? השיבו לו, אין אנו יודעים, כי היו בנים קטנים כנ"ל. והתחיל ללך מהם. וביקשו ממנו שיקח אותם עמו, ואמר להם, את זה איני רוצה, שתלכו עמי. זה גם כן דבר לא מובן. הוא נותן להם לחם, הוא מבין את המצוקה של הילדים הקטנים. אז מה אתה משאיר אותם לבד ביער? איזה מין דבר זה? אז הוא אמר להם, את זה איני רוצה שתלכו עמי. ותוך כך הסתכלו, והנה הוא עיוור. והיה אצלהם פלא. מאחר שהוא עיוור, איך הוא יודע ללכת? הוא ברך אותם, הקפצן, לפני שהוא הלך, הוא ברך אותם שיהיו כמותו. שיהיו זקנים כמותו. והשאיר להם עוד לחם לאכול, והלך לו. והבינו אלו הבנים, כי השם יתברך השגיח עליהם, והזמין להם את הקפצן העיוור, כדי לתת להם אוכל. אחר כך קלה אצלהם האוכל, נגמר הלחם, ושוב התחילו לצעוק עבור אוכל. אחר כך נסע לילה ולנו שם. בבוקר גם כן לא היה להם לחם לאכול, והיו צועקים ובוכים. וחזר ובא בטלר שהיה חרש. אז השני היה חרש, וכל הסיפור שהיה עם העיוור היה אותו דבר. נתן להם לחם לאכול, והם אמרו לו, תיקח אותנו. הוא אמר להם, את זה איני רוצה, וגם ברך אותם את אותה ברכה. אני מברך אתכם שתהיו כמוני. זקן כמוני, וישאיר להם לחם לאכול. עכשיו, המעשה הזה שבא קפצן, זה חוזר 7 פעמים. זאת אומרת, 7 קפצנים הגיעו להם ליער ונתנו להם את הלחם לאכול. והסדר של הקפצנים זה כקומת האדם. הראשון היה עיוור, השני היה חירש, השלישי היה כבת פה. כבת פה, מה שאנחנו היום נוהגים לקרוא מגמגם. הרביעי היה בעל הצוואר עקום. החמישי היה בעל החטוטרת, גיבן, השישי היה בלי ידיים והשביעי היה בלי רגליים. בהמשך הסיפור אנחנו פוגשים אותם עוד פעם. למעשה 6. את הקפצן האחרון בלי הרגליים, זה עדיין זה. זה הסיפור שרבנו לא סיפר את זה. רבנו אמר שאי אפשר לספר את זה, רק משיח יספר את הסיפור של הקפצן השביעי.
עכשיו נתחיל לראות קצת את העומק של דברי רבנו. הרבה פעמים הזכרנו בלימוד הסיפורי מעשיות, שלמעשה הסיפורי מעשיות באופן כללי זה הכל סודות, רמזים ומשלים על כל סדר הנהגת הבריאה. מראשיתה ועד אחריתה, הכל נמצא בתוך הסיפורי מעשיות. מקובל, על פי מה שהבינו מרבנו, שזה יותר גבוה מליקוטי מוהר"ן, הסיפורי מעשיות. ומכל הסיפורים שרבנו סיפר, זה הסיפור שכולל למעשה את כל התורה של רבנו. בתוך השבעת הקפצנים, יש את כל הליקוטי מוהר"ן, כל הסיפורי מעשיות והשיחות, הכל נמצא בתוך המעשה של שבעת הקפצנים. אז לכן, שאנחנו, תמיד שאנחנו רוצים להיכנס יותר לעומק ולפנימיות של הסיפורים, אנחנו צריכים לדעת, אחד הכללים, אחד המפתחות הראשונות להיכנס לעומק שלהם, לדעת הדמויות בסיפור על מה הן מרמזות. והמאורעות גם על מה הן מרמזים. פה למשל רבנו אומר, והיה היום, והיה בריחה באיזה מדינה וברחו כולם. והיה היום, רבנו מדגיש, היה איזה יום, שאז היה את הבריחה הזאת. מה רבנו מרמז? על איזה יום זה מרמז? למעשה, כמעט כל המפרשים של הסיפור מסבירים שהוויה היום זה הכוונה יום בריאת העולם. רבנו אומר לנו פה בתוך הסיפור בדרכו המופלאה להוריד את תורות הכי גבוהות שיש בבריאה, להוריד אותם להלביש אותם בתוך הסיפור. אז רבנו אומר, ויהי יום זה יום בריאת העולם, ומה שהוא מספר פה עכשיו זה יסודות וחוקים בבריאת העולם. אז קודם כל הדבר הראשון, והיה בריחה. והיה בריחה, מה זה היה בריחה? יסוד בבריאת העולם. מהו יסוד בבריאת העולם? בחירה. כל העולם נברא בשביל הבחירה. תכלית הבריאה זה בשביל הבחירה, ובריחה זה אותיות בחירה. לכן בהמשך רבנו אומר, וברחו כולם ובחרו כולם, ודרך בריחתם ודרך בחירתם. זאת אומרת, אי אפשר, כל מציאות הבריאה, תכלית הבריאה זה בשביל הבחירה. עכשיו, באמת, באופן כללי, למה הקדוש ברוך הוא ברא את העניין של הבחירה? כדי שיהיה בחירה, חייב להיות טוב ורע. כי במה אנחנו בוחרים? בין הטוב ובין הרע. תמיד אנחנו מתמודדים בין הטוב ובין הרע, והטוב והרע נמצאים מחוץ לנו ונמצאים בפנימיות שלנו. זה שתי מדרגות. יש מדרגה שהטוב והרע הם מחוץ לנו, ויש בחינה שהטוב והרע הם נמצאים בפנימיות שלנו. והקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה בשביל שיהיה את שתי הבחינות האלה, את ההתמודדות הזאת. וכבר חז"ל שואלים את השאלה, למה הקדוש ברוך הוא ברא את הרע? בשביל מה הוא ברא את הרע? הרי היסוד שכולנו מקבלים, הלשון שהרמח"ל מדייק את זה במשפט אחד בצורה מאוד מדויקת, שהרי אומר, הטוב טבעו להיטיב. הקדוש ברוך הוא זה הטוב השלם. הוא ברא את כל הבריאה הרי בשביל להטיב. אז אם כך, בשביל מה הוא ברא את הרע? הרע גורם לנו צער גדול, איסורים גדולים. יוסי אמר לי שכבר אי אפשר לסבול את העולם מרוב הרע שיש והבלבול. זה מוסכם, זה לא, אתה לא דעת יחיד. אז השאלה כמובן, בשביל מה הוא ברא? חז"ל אמרו שלא יהיה נעמה דחיסופה. שלעתיד לבוא, לא, נעמה דחיסופה, תרגום, נעמה זה לחם, כיסופה זה בושה, שלא יהיה לכם הבושה. זאת אומרת שלמעשה כל הירידה של העולמות, ההשתלשלות של העולמות והנשמות שלנו בעולם הזה, שזה תכלית כל בריאת העולם, זה היה כדי שלא יהיה לכם בושה. זה לשון חז"ל, חז"ל אומרים את הלשון הזאת, אבל אם אנחנו מתבדנים בעומק מה שדברי חז"ל אומרים, זה כתוב הרבה בספרים קדושים, עצם העובדה שהנשמות, כל נשמה יהודית שעברה במקום הזה, שזה נקרא עמק הבכה, העולם הזה נקרא עוברי בעמק הבכה, למה זה נקרא עמק הבכה? כולם בוכים פה, זה המציאות, המציאות של העולם שירדו לבכייה, ובאמת יש סיבה עמוקה גם, למה ירדו, מרגישים את הצער העמוק. אז קודם לכן, הבריאה, הנשמות, היו במקום מאוד מאוד שלם. במקום מאוד מאוד שלם, ואין הכוונה לגן עדן. גן עדן זה ירידה גם כן מהמקום השלם. יש מקום עוד לפני הגן עדן, עוד קודם מהגן עדן, והרבה יותר גבוה גם מהגן עדן בעצמו. המדרגה של הגן עדן כבר זה ירידה של הנשמות.
מגן עדן, אדם וחווה, שזה התחלת הסיפור, אדם וחווה, בחטא ירדו עוד מדרגה. זאת אומרת, זה בעצם בכללות יש שלוש מדרגות. המדרגה שהיא מעל הגן עדן, שנשמות ישראל כולם היו שם במדרגה הזאת, לאחר מכן יש את הירידה למדרגה של גן עדן, ולאחר מכן יש את הירידה בגירוש, בגלל החטא והגירוש, יש את הירידה למציאות של העולם הזה. מה ההבדל בין מציאות או מדרגת הגן עדן למציאות שלה, שאנחנו נמצאים פה היום? קודם הזכרנו שיש בבחינת המלחמה בין הטוב והרע שתי בחינות. אחד שהטוב והרע מחוץ לנו, אחד שהטוב והרע בתוכנו. בגן עדן הטוב והרע, יש טוב ורע, יש בירור בין טוב ורע, והראיה שיש בירור בין טוב ורע, שאדם וחווה חטאו. אם לא היה בירור, הם לא היו חוטאים. עצם העובדה שהם חטאו, בגלל אנחנו מבינים שיש זה, גם בגן עדן יש אפשרות לעשות טעויות. זה לא מקום מופקע מטעויות. בפרט לא גן עדן תחתון. הם היו בפשוט, הם היו בגן עדן תחתון. אז שמה, יש אפשרות לטעות, יש הרבה ראיות לזה, אבל בפשטות, עצם העובדה שאדם וחווה היו בגן עדן וחטאו. זה עצמו מעיד שאפשר גם לחטוא. אבל הרע והטוב הוא מחוץ לאדם. ואילו, אחרי החטא, אחרי הגירוש, מה נעשה? החטא, הטוב והרע נכנס לתוכנו. מה זה אומר? מלחמה הרבה יותר קשה. זה כבר עניין אחר לגמרי, בין כשהטוב והרע הוא מחוץ אלינו, או הטוב והרע הוא בתוכנו. בפשטות מחלקים את זה, כדי קצת להבין את זה עוד יותר לעומק, שתי המדרגות האלה, זה שהטוב והרע שהוא מחוץ אלינו, יש לנו בירור בין הטוב והרע, אבל הוא בירור שכלי, ולא נוגע בעולם הרגשי שלנו, ובוודאי לא בתאוות. זאת אומרת, אין מידות לא טובות, אין רגשות שליליים, אין תאוות של העולם הזה, אלא יש עבודה של לימוד, התבוננות, תפילה, עוד פעולות רוחניות שנקרא כוונות וייחודים, שיש... ברוך אתה, אדוני מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. אבל בכל אופן אפשר לטעות שכלית. זאת אומרת, אין נטייה לעשות את הרע. רק יש כוח ליצר רע לבלבל, להטעות את האדם שכלית. אבל מבחינת הרצון הפנימי של האדם, זה תמיד לעשות רצון של הקדוש ברוך הוא. מה זה התחדש שיש יצר רע פנימי? זה הטוב והרע הוא נמצא בתוכנו. התחדש נקודה, זה נקרא נקודת המרד. מה זה חידוש נקודת המרד? האדם מאמין בקדוש ברוך הוא, האדם יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה, ויש לו יצר רע בפנים לא לעשות את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. זה ההתחדשות שלה, זה למעשה הגירוש מגן עדן. אחד ההסתכלויות זה הבחינה הזאת. מה שרבנו אומר, היה בריחה, גם בגן עדן היה בחירה. ובוודאי ובוודאי שיש אחרי הגירוש מגן עדן, שזה המציאות שלנו, זה נקרא מציאות עולם העשייה. בעולם העשייה ודאי ובוודאי שיש בחירה בין הטוב והרע. וכמו שהזכרנו כמה וכמה פעמים, דברי המדרש, שהקדוש ברוך הוא שאל את אדם הראשון, אכלת מעץ הדעת טוב ורע? אז הוא אמר לו, אכלתי ואוכל עוד. הוא באמת לא אמר את זה בהתרסה. הוא אמר את זה, הוא אומר, עכשיו אני מזה, אחרי שפעם אחת אכלתי, אני רואה שאני הולך לאכול הרבה פעמים. כי ברגע שיש כזה לשון, בעניין של סמים, נגעת נסעת, זה מה שאומר לו בעצם. ואחרי שטעמתי את הרע, אני מבין שעכשיו צריך לעבור 6,000 שנה של גלגולים ושל נשמות, עד שאני אזכה לצאת מהמקום הזה. אז זה היסוד של הבחירה. אז נזכור, זה... יש לזה נפקמינה להרבה דברים, שיש שתי מדרגות, יש שתי מדרגות בבחירה. בחירה שכלית, לברר מה האמת, מה השקר, ויש בחירה יותר שיורדת לתוך העומק הלב שלנו, זה הבחירה הרגשית של תאוות, שגם שאנחנו לא רוצים את זה, גם שאנחנו יודעים שזה לא טוב, אבל זה נמצא בתוכנו, אז צריך גם סדר התמודדות, גם פה וגם פה. השאלה, יש שאלה מעניינת, שאלה מעניינת. כשהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, ברא את העולם, הוא הניח את הבחירה. הוא הניח את נקודת הבחירה בעולם. הקדוש ברוך הוא הניח את הנקודה של הבחירה. כמו שאמרנו, הוא רצה שיהיה בחירה. אבל מה הוא רצה? הוא רצה שיהיה רק מדרגה א', או שהוא גם רצה שיהיה מדרגה ב'? אז בפשטות,
בפשטות צריך להגיד, מדרגה ב' הוא לא רצה. הוא אמר לאדם הראשון, מעץ הדעת טוב ורע, לא תאכל ממנו, אל תסתבך. אל תיכנס עכשיו לזה, ל-6,000 שנה של בירורים בין הטוב והרע. היה ציווי, לא לאכול ממנו. אבל כמו שהזכרנו בעבר, שיש הרבה, רואים אצל הרבה צדיקים וגדולים, שהם אומרים, החטא היה מוכרח. אם אנחנו נגיד שהחטא היה מוכרח, מה זה אומר בעצם? שלכתחילה הקדוש ברוך הוא רצה גם את המדרגה השנייה. זאת אומרת, הוא כן רצה את העבודה הזאת לכתחילה. ובפרט שאחד מגדולי הדורות, הרבנו ארי, כותב בפירוש שלו על חומש בראשית, ספר שנקרא ליקוטי תורה, פרשת בראשית, הוא כותב ככה, זה הלשון שלו, בשעה שהקדוש ברוך הוא ציווה על אדם הראשון, מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, באותו רגע נגזר גזרה שהוא בהכרח יאכל ממנו. ואם תקשה, נורא לילה על בני אדם. ככה, זה כמעט מילה במילה מה שהוא כותב. אנחנו מבינים שיש פה עומק, עומק נסתר, שאנחנו לא יכולים היום להבין את זה לגמרי. באמת, העיקר זה שאנחנו היום זוכים לדעת את העבודה, שיש לנו שתי מדרגות של עבודה. אין עבודה, שזה בבחינה של פנימיות היצרה שבתוכנו, ואין בחינה של חיצוניות, של הבחינה של חיצוניות היצרה בתוכנו. מעניין, רק אני אגיד את זה בקצרה, אני אגע בזה בקצרה, בגמרא, במסכת ראש השנה, יש מחלוקת בין שתי גדולי החכמים, רבי יהושע ורבי אליעזר, מתי נברא העולם. עכשיו, פעם הזכרנו את זה, שבאמת אין ביניהם מחלוקת על תאריכים, זה לא מחלוקת על תאריכים. כל הסדר, איך נברא העולם, רבי אליעזר ורבי יהושע מסכימים. רק רבי יהושע קורא לבריאת העולם על שם ניסן. ורבי אליעזר קורא על בריאת העולם על שם תשרי. ואז לכאורה, אז שתי דפים, או כמעט שתי דפים בגמרא, אתם מתפלפלים ומביאים ראיות ומתווכחים, ושניכם מסכימים בעצם על כל הסדר, אז על מה אתם חולקים בעצם? מה המחלוקת? כי, אז פעם הזכרנו את זה. הקדוש ברוך הוא תלה את המאורות בשמיים, זה היה ביום רביעי, כניסת יום רביעי, 6 בערב. אז בששת ימי בראשית, השקיעה הייתה ב6 בערב, הזריחה ב6 בבוקר, ועוד פעם שקיעה. כל 6 ימים זה היה מסודר, זה מובה, שזה היה מסודר. אז ביום שלישי, ב6 בערב, הקדוש ברוך הוא תלה את המאורות. באיזה חודש הוא תלה אותם? מניין החודשים עכשיו מתחיל. לפני שהוא תלה את השמש והירח, אין מושג של חודשים. מדוע לא? כי החודש העברי נקבע על פי מיקום הירח ביחס למערכות הכוכבים שמקיפים את מערכת השמש, שנקרא 12 מזלות. זה מגדיר בעצם את החודש, זה מושג החודש. אז אם תשאל ביום שלישי, לפני שהוא תלה את המאורות, איזה חודש היה? אין משמעות לשאלה הזאת. המושג חודש ב6 בערב ירד, והוא תלה אותו בתחילת מזל, בראש מזל תלה, וראש מזל תלה זה ניסן, תלה זה ניסן. זאת אומרת, בעצם, אם נשאל ב6 בערב, מה, איזה תאריך היה, ברגע שהוא תלה את השמש ואת הירח ואת הכוכבים, מה התאריך היה? א' ניסן. ואז כתוב בזוהר הקדוש, והרבה ספרים מביאים את היסוד הזה, ואז הוא גנז את האור. מה זה הגניזה של האור? בעצם יצירת מציאות שיש טוב ורע החיצוני בבריאה. זאת אומרת, הטוב והרע החיצוני, ההתמודדות החיצונית נקבעה בשעה שהוא תלה את השמש ואת הירח, נקבע שיש מציאות חיצונית. לאחר מכן, ביום שישי של בריאת העולם, איזה חודש היה? איזה חודש? מה זאת אומרת? אם ביום שלישי היה ראש חודש ניסן, אז איזה ביום שישי? מה? גימל בניסן. יוסי, זה? למה, מה הלכת ליער? לא, אבל למה הלכת, מה אתה קפצת ליער? ראש חודש אומר, חודש הבא, כאילו, מה החודש הבא אחרי? 3 חודשים. בוא נעשה לפי החשבון שאנחנו יודעים. רביעי זה א', חמישי זה ג', שישי זה ג', כן, חמישי זה ב', אבל, כן, אבל, ג' בניסן, אבל אנחנו יודעים שזה לא נכון. זה לא נכון, כמו שכתוב, המדרש אומר שלמעשה בששת ימי בראשית, תנועת השמש והירח והמאורות הייתה בכלל בקצב אחר לגמרי. השמש כל עשר שעות עברה מזל. זה מדרש רבה בראשית. זאת אומרת שביום רביעי, בשש בערב נתלו המאורות,
ביום רביעי בבוקר, בשעה 4 לפנות בוקר, כבר התחיל חודש אייר. וב-2 בצהריים התחיל כבר חודש סיוון. וב-2 ועוד 10, 12 בלילה, של בין רביעי לחמישי, כבר היה חודש אחרי סיוון תמוז. ועד שאנחנו מגיעים לפי הסדר הזה, שביום שישי ב-8 בבוקר, היה ראש חודש תשרי. זאת אומרת, חצי שנה בעצם. מדוע? כי כל תנועת המאורות הייתה הרבה יותר מהירה. ומה היה ביום שישי ב-8 בבוקר למעשה? מה נברא ביום שישי? האדם. מה? האדם. אז הגמרא אומרת שיש ב-10 שלבים, ב-10 שלבים הוא נברא, הנשמה הוא קיבל ב-8 בבוקר. זאת אומרת, כשהיה ראש חודש תשרי, נברא האדם. אז יש... נשמת האדם. מה? נברא נשמת האדם. ניתן בו הנשמה. כן, ניתן בו הנשמה. ב-6 בבוקר, מ-6 בבוקר עד 7 בבוקר של יום שישי, אסף את האפר, ויקח אפר, ויצר את האדם אפר מן הארץ, אז הוא אסף את האפר, מ-7 בבוקר עד 8 בבוקר עשה גולם, הכוונה צורה של בן אדם, בכלל זה היה הרמת אפר, כי אפר אתה ולפר אתה שוב, בסוף חוזרים להרמת אפר, אבל ב-7 בבוקר הוא עשה ממנו את הצורה, זה הגולם, אחרי שהיה גולם נתן לו את הנשמה, זה היה ב-8 בבוקר, הנשמה. וזה היה ראש חודש תשרי, למעשה. אז בפשטות אפשר להסביר את המחלוקת של רבי אליעזר ורבי יהושע, מתי נברא העולם, בעצם שהם חולקים, השם, המושג שנקרא בריאת העולם, מתי ראוי להכיל אותו. האם ראוי לקרוא ביום רביעי בשעת תליית המאורות, להגיד, אז זה ראוי לקרוא ביום הזה בריאת העולם, זה רבי יהושע וזה בניסן. או... מכיוון שתכלית כל בריאת העולם זה האדם, אז ראוי לקרוא את המושג בריאת העולם על שם בריאת האדם. וזה היה בשעה שהוא קיבל את הנשמה. ואז יצא ביום 8 בבוקר, זה בתשרי. אפשר לפרש ככה את המחלוקת של רבי אליעזר ורבי יהושע. אבל זה פירוש על פי הפשט. בעומק הדבר יש כמה דרכים איך להסתכל על זה. בעומק הדבר, על מה חולקים רבי יהושע ורבי אליעזר? על מה הם חולקים? מה, קודם כל, לפני שנתבונן במחלוקת שלהם, המושג בריאת עולם, מה הוא בעצם? מה זה המושג הזה בריאת עולם? בריאת הסתרה. בריאת העלמה וההסתרה. זאת אומרת, ירידת העולמות, זה נקרא בריאת העולם. ואז, רבי אליעזר ורבי יהושע, הם חולקים מה היה הרצון היותר שלם של הקדוש ברוך הוא בריאת העולם. האם הסתרה הראשונה, שהיצרה הוא חיצוני לנו, שזה ודאי בורא עולם רצה את זה. עוד לפני בריאת האדם כבר היה את היצרה הזה, של ההסתרה. כי ברגע שהוא תלה את המאורות, הוא גנז את האור. הוא גנז את האור, התחיל מציאות של יצרה בעולם, אבל חיצוני. כשהוא ברא את האדם, האדם היה לו שאלה, האם להכניס את היצרה פנימה או לא להכניס את היצרה פנימה. זה בעצם הייתה השאלה. ברגע שהוא הכניס פנימה, רבי אליעזר אומר, רבי יהושע אומר, זה לא קשור לבריאת העולם, זה כבר קשור לבלגן שאדם וחווה עשו. לא קשור לבריאת העולם, בריאת העולם זה פעולה של הקדוש ברוך הוא. מה רצונו? אבל מה שאתה חטאת והוספת עוד הסתרה והעלמה, למי שייך לקשר את זה? להטיל אחריות על מי? מה? על האדם, אז זה לא קשור לבריאת העולם, זה בלגן שאתה עשית בעולם. מה רבי אליעזר אומר? רבי אליעזר אומר, לא, תדע לך. שבאמת בעומק עומק כוונת הבורא היה כל הירידה להעלמה וההסתרה השנייה, שזה טוב ורע פנימי בתוכנו, כי רבי אליעזר השיג את הבחינה הזאת, שזה הייתה הכוונה של הקדוש ברוך הוא. זה הייתה המחלוקת בפנימיות ובעומק, זה הייתה המחלוקת של רבי אליעזר ורבי יהושע. מה הייתה כוונתו של הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם? למעשה, יש, רואים לכל אורך המפרשים והדורות שיש כשיטה כזאת ויש כשיטה כזאת. אבל רבי אליעזר השיג את בריאת העולם בעצם שגם כל התור ובו שאנחנו עוברים, גם זה חלק מתוכנית בריאת העולם. זה גם היה ברצונו של הקדוש ברוך הוא. למעשה, הרמח"ל בספר אדיר במרום אומר שזה היה הטענה של הנחש לאדם וחווה. מה הוא טען להם? מה הוא בעצם טען להם? הוא אמר להם, אתם יכולים לא לאכול, אבל תדעו לכם שהקדוש ברוך הוא רוצה שאתם כן תאכלו. ועד היום לא ברור לנו את הדו-שיח שהיה שם, זה רק משיח יסביר לנו מה היה הדו-שיח הזה.
כי לפי כמה מגדולי המפרשים, אמרנו גם רבנו ארי והרמח"ל ועוד, כותבים במפורש שכן, זה באמת הייתה כוונת הבריאה, וזה היה מוכרח להיות. אז אם ככה נחש, בעצם מוציא מן הכוח אל הפועל, את תוכנית הבריאה. עכשיו באמת, למה שזה יהיה? ככל שהבחירה היא יותר קשה, כך המעלה שאדם יכול להגיע ולהשיג היא יותר גדולה. זאת אומרת, כפי עומק הירידה וההתמודדות והמלחמה בעולם שלנו, כך המעלה היא יותר, יותר גדולה. אין צדיקים ומורים עומדים במקום שבעלי תשובה עומדים. הוא רצה שנדחקת להבין את המקום יותר גבוה. זה להבין את רבי אליעזר. זה שרבי אליעזר אמר, כן, זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה. דבר מעניין, שואלים, יש שאלה ששואלים בפרשת השבוע שהייתה, והתרוצצו הבנים בקרבה, אז כרש"י כותב, עשיו רץ לבתי עבודה זרה, יעקב רץ לבתי מדרשיות. אם כך, אז מה רוצים מעשיו? מה הטענה כנגד עשיו? זה עשיו, אתה רואה, שהוא נברא עם נטייה לרע, ויעקב אבינו נברא עם נטייה לטוב, אז מה רוצים מעשיו? אז הקומרנה כותב, כן, יש תיקון שנקרא, תיקון של יעקב, לשבת בבתי כנסיות בבתי מדרשיות, ולתקן את העולם מהבחינה הזאת. ויש בחינה של תיקון העולם, שזה בחינת עשיו. כן, זה לצאת לבתי עבודה זרה, אבל תתמודד, תילחם שמה, לא לשקוע בתוך הבתי עבודה זרה. בתי עבודה זרה זה כל היצרה של העולם הזה. לכן אומר הרבי מקומרנה בהיכל הברכה שעשיו, אם הוא היה בוחר בטוב, הוא היה פי אלף מיעקב אבינו. נדמה לי שקצת הזכרנו את הנקודה הזאת. אז יש את העבודה שבשורשה שזה עשיו, ויש את העבודה שבשורשה זה יעקב. עשיו, האיב הזה עשיו את הבכורה, הוא לא רצה לעשות את העבודה הזאת. הוא בז לעבודה הזאת. מה זאת אומרת בז לעבודה הזאת? אמרו לו, תראה, אתה תצטרך ללכת לאיזה מקום שיש שם פיתויים. כשאתה תלך למקום הזה, שיש שם הפיתויים, תצעק לשם. תבקש ממנו שיציל אותך. כשעשיו הגיע למקום הזה, אמר, למה שאני אצעק לשם ושיציל אותי? אני אצעק לשם שישאיר אותי פה. הוא מצא חן בעיניו המקום. הוא אמר, לא, אני לא רוצה לצעוק איזה, שבורא עולם יציל אותי. שייתן לי סייעתא דשמיא, שאני אוכל להישאר פה במקום הזה. דווקא האירוע הוא די זה, אירוע די מעניין, יש פה חווייתיות, יש פה וכן הלאה. זה הכוונה, ואיבא זה סב את הבכורה. הוא ביזה את העבודה הזאת, את העבודה הזאת. לכן יעקב אבינו שהוא קנה את הבכורה, הוא את שתי העבודות, בעצם זה בחלק עם ישראל. אין העבודה הזאת ואין העבודה הזאת. אין את העבודה הזאת ואין את העבודה הזאת. ובאמת, הקומרנה כותב שהעבודה של עשיו, זאת אומרת, הנשמות שצריכות לעשות את העבודה בחוץ, זה עבודה פי אלף יותר גבוהה מהבחינות האלה. אם נשים לב, נקשר. העבודה הזאת והעבודה הזאת זה קשור בעצם ליצר החיצוני ויצר הפנימי. מדוע? כי על ידי לימוד התורה אנחנו מבררים את היצר הרע שמחוץ אלינו. זאת אומרת, בדרך חיצונית. התורה, בלימוד התורה, אדם מברר את הטוב ואת הרע, את האמת ואת השקר בדרך לימוד, התבוננות שכלית. אחרי שאנחנו יוצאים מלימוד התורה, אנחנו נפגשים בעולם החדש. כל פעם העולם נברא מחדש. פתאום יש ניסיונות חדשים, התמודדויות חדשות, ולשים להם מה ההבדל. זה בוער בתוכנו. זה בתוך המידות, בתוך התאוות של העולם הזה. אז זה קשור בעצם לשתי הבחינות האלה. הרב מחב"ד כותב שהמקור של זה, הוא מביא מקור מהרמב״ם. והרמב״ם, הסתכלתי בפנים, הרמב״ם כותב, ויש לו ספר קצר, זה נקרא שמונה פרקים לרמב״ם, זה הקדמה לפרקי אבות. בפרק שישי, יש דברים נפלאים מאוד, הרמב״ם כותב שם, הוא אומר, הפרק זה נקרא החסיד המושלם והשולט בנפשו. ככה הוא קורא לזה הרמב״ם. הוא אומר, החסיד המושלם כבר אין לו שום נטייה לרע. הוא כבר ביטל את כל הנטייה לרע, ברגע שאין לו נטייה לרע, מה נשאר לו לעשות? לברר שכלית. המושל בנפשו, אז בלשון הרמב״ם, המושל בנפשו, זה האדם שמתמודד עם היצר רע שלו. יש לו מלחמות גדולות מאוד עם היצר רע, והוא נמצא בתוך המלחמות. הרמב״ם שואל, מי יותר גדול?
זה מה שקרה שבפרק שישי, בשמונה פרקים, הרמב״ם שואל, מי יותר גדול? הרמב״ם מביא מכמה מקורות ראיה שהמושל בנפשו, זאת אומרת, מי שיש לו יצרה ונלחם שמה, יותר גדול מהחסיד המושלם, ומביא מכמה מקומות ראיה שהחסיד המושלם יותר גדול. אז זה בעצם סתירה, קושייה, כי זה, כשהוא מביא ראיה, אנחנו אומרים, והוא מביא את זה מדברי נביאים וחזל. אז במחורה יש פה סתירה. ואז הרמב״ם אומר דבר נפלא, חילוק מאוד נפלא. הוא אומר, אם לאדם יש יצרה לחמדות העולם הזה, אוהב את העולם הזה, את הכבוד של העולם הזה, את התאוות של העולם הזה, ממון וכן הלאה, על זה נאמר שמי שיש לו את זה, הוא יותר גדול מהחסיד המושלם. אז כל מה שכתוב בנביאים, בחזל, שהוא יותר גדול, אז אומר זה, הכוונה שאדם נלחם עם, עם מידות תאוות של העולם הזה. אבל, אומר, וזה חילוק מאוד מעניין של הרמב״ם, הרמב״ם אומר, אבל מי שיש לו נטיות להרע לשני, להזיק לשני, לצייר את השני, על זה נאמר שהחסיד המושלם יותר גדול ממנו. זאת אומרת, לפי דברי הרמב״ם, יש דבר ברור נפלא מאוד. חמדות העולם הזה, זה לכתחילה העבודה שאנחנו צריכים לעבור פה, והקדוש ברוך הוא הכיל לנו ורצה שאנחנו נעבור בזה, ואנחנו עוברים בזה, וכשנלחמים עם זה, אז יותר גדול מהחסיד המושלם. אבל מי שיש לו נטיות להזיק, לצער, לפגוע בשני, זה כבר לא שייך לעם היהודי. זה כבר קליפה שלא שייך לעם היהודי, לכן אין לי מות זכות על הדבר הזה. לא שאין לי מות זכות, יש לי מות זכות על הדבר הזה, אבל זה כבר לא חלק מהמהות שלנו. אז כך יוצא מהם, כך הרמב״ם כותב. אז כל העניין של המלחמה עם היצר הרע, זה הירידה בעצם לתוך מציאות העולם, וזה היה, והיה היום, והיה בריחה, שהיה בחירה באיזה מדינה. גם המילה מדינה מרמזת למעשה על סדר תיקון העולם, כי בפנימיות כתוב את המילה דין. זה הגבורות, זה ההתמודדויות. ובחוץ נשאר שתי אותיות, מה והי זה אור מה. אור מה, מה זה אור מה? אור מה זה בעצם תמיד להמשיך את האמונה לתוך הדין, לתוך הצמצום וההסתרה שאנחנו עוברים, זה היסוד של כל העבודה שלנו בעולם הזה. לכן המילה מדינה מרמזת על העבודה הזאת. וברכו כולם, אז רבנו אומר, ובחרו כולם. זאת אומרת, ברגע שאדם, הנשמה בא לעולם הזה, על כוחך אתה נולד, על כוחך אתה חי, ועל כוחך אתה עתיד את הדין. זאת אומרת, הבחירה היא מוכרחת. אברהם אמר, ובדרך בחירתם, עברו דרך איזה יער, וילדו שם זכר ונקבה. העניין של היער, שרבנו כותב פה, מזכיר את המושג יער, וזה מופיע כמה פעמים בסיפורי מעשיות, כתוב בזוהר הקדוש, ויחשוף יערות ובהיכלו כולו אומר כבוד. אז זוהר הקדוש אומר, בהיכלו אומר כבוד, כולו אומר כבוד, דוד הולך מתכוון על ימות המשיח. אז לכאורה, זוהר אומר, מה זה לחשוף יערות? אדרבה, אנחנו רוצים שיהיה הרבה יערות. שבו משיח צריך שיהיה הרבה יערות. למה? מכיוון שאז התחילו להתבודד. עכשיו מה שאנחנו עושים, אנחנו לא מתבודדים, אנחנו רק כיתה מכינה להתבודדות שתהיה בעזרת השם עוד מעט. בקרוב ממש תהיה התבודדות אחרת לגמרי. אדם ילך ביער שעות, רק איסופים, שירים, כזה נועם אלוקי הוא ירגיש, זה לצאת מהיער, שיבוא משיח, לצאת מהיער זה יהיה זה. זה יהיה קשה מאוד. אדם לא רוצה לצאת מהיער, זה יהיה שדה תפוחים. כזה נועם יהיה. אז הזוהר שואל, אז אם כך, ובחלוק הוא לא אומר כבוד, למה דוד המלך אומר, ויחשוף יערות? לא צריך להפוך, צריך לברוא יערות. אז הזוהר אומר שאין הכוונה כפשוטו, אלא הכוונה על המשמעות הפנימית של הדברים. יער זה מידת הדין. כל הבחינות של הדינים בעולם זה נרמז במילה יער. לכן רבנו אומר, ובדרך בריחתם עברו דרך איזה יער, ודרך הבחירה חייבים לרדת למציאות הדין. היער זה מרמז על כל העניין של הדינים. מה הקשר בין יער לדינים? אז הזוהר כותב, בגימטריה רואים את הקשר, יער זה 280, יש מושג שנקרא פר דינים. פר דינים זה, איך הגענו לפר דינים? 280 דינים. זה, למעשה זה אותיות מנצפח. האותיות האחרונות
של של האותיות מם נון צדיק פי קף סופית, זה מנצפח הגימטריה שלהם, זה 280, וכל מידת הדין בעולם היא על ידי המנצפח. עכשיו, לכאורה, שואלים את השאלה, מה הקשר בין מנצפח לבין מידת הדין? אלא זה נקרא תורה בסוד האותיות. האותיות הם בתוך האותיות, הצורת האותיות, שם האותיות, המילוי של האותיות, הגימטריה של האותיות, יש את כל סודות הנהגת הבריאה. רבנו אמר שלעתיד לבוא יגלה את התורה של האותיות שלו. הם כולם מורדות מתחת לשורה. מה? הם כולם מורדות מתחת לשורה. המם? המם לא. אבל מה שכן, המם, בכל אופן, המם היא סתומה. אז זה גם בחינה שלי. זה קשור לירידה, זה לא ירידה מתחת לשורה, זה קשור לירידה מתחת לשורה, המם הסתומה. ומה אנחנו צריכים לעשות מהמם הזאת? צריך להפוך את המם הזאת לקף סופית. זה העבודה שלנו. העבודה שלנו זה להפוך את המם, זה המם הסתומה, למרבה המשרה, זה כתוב בזוהר, זוהר חדש, פרשת כתיסה. צריך להפוך את המם הסתומה לקף סופית. אז היער, למעשה, שזה האותיות מנצפח, אז הם מרמזים על כל הנהגה של מידת הדין. עכשיו, מה זה נקרא הנהגה של מידת הדין? הסתרת פני השם. השם, ברגע שהשם מסתתר, אנחנו כבר בתוך הדין. זה לא צריך לעשות הרבה, השם לא צריך להפוך את העולמות. הוא רק צריך להוריד מסך, אנחנו כבר בתוך מידת הדין. מדוע אנחנו מיד בתוך מידת הדין? כי ההסתרה מונעת מאיתנו חיות. ברגע שנמנע מאיתנו חיות, מיד אנחנו נכנסים למידת הדין. זה כל מה שמניע אותנו, וכל היצר שלנו, בנוי על הנקודה של שאנחנו נמצאים בתוך החסרון והצמצום. ברגע שאדם נמצא בתוך החסרון והצמצום, מיד הוא נמצא במידת הדין. והסיבה, כי אנחנו לא יכולים לחיות בלי אור ושפע, בלי חיות, שמחה. ברגע שנחסר מאיתנו, הבחינות האלה, מיד אנחנו הולכים לחפש את זה. מיד אנחנו הולכים לחפש את החיות ואת השפע. ואז היצרה בא ואומר, ברור עולם לא נותן לך? בוא אני אתן לך את זה. למה זה? זה לא סתם ברור אותי, ברור אותי בשביל שאני אתן לך. הוא יודע לדבר יפה, יודע להסביר את עצמו יפה. אז זה נקרא הבחינה של היער. אז היער זה בעצם הסתרת פנים. ההנהגה שיש הסתרת פנים, והיא מניעה אותנו בעצם ליפול לכל מיני בחינות בתוך העולם הזה. כי המידות הלא טובות, והתאוות של העולם הזה שורשם, ומה שמניע אותם זה הסתרת פנים. כי ברגע שאין הסתרת פנים, אין בעיה של מידות לא טובות. אדם הכי סלחן, הכי וטרן, יש לו את האורך רוח, ויכול לסלוח לכל מצב, ברגע שיש הארת פנים. ותאוות של העולם הזה, מי רוצה תאוות של העולם הזה שיש אור אלוקי? מה זה התאוות של העולם הזה? זה ניצוצות של האור האלוקי שנפלו והתלבשו במלבושים. מי צריך את התאוות של העולם הזה שיש את האור האלוקי? זה פי אין סוף יותר טוב. אבל בכל אופן, למה אנחנו עובר עלינו מה שעובר עלינו? כי יש מסך. ברגע שיש מסך, אז אנחנו נופלים. לכן, הבחירה היא ביער, הבחירה הכוונה זה בתוך ההסתרה. שיש הסתרה, אז יש בחירה. ואז אמנו אומר, ונעבדו שם זכר ונקבה. משורש הבריאה יש זכר ונקבה. למעשה, יש תורות בקבלה שעוד לפני בריאת העולם כבר, עוד לפני תחילת הבריאה כבר היה כבר זכר ונקבה. אבל על כל פנים, מתחילת בריאת העולם כבר היה מציאות של זכר ונקבה. וזה מתחיל מהעולמות הרוחניים העליונים ביותר, שיש בחינת זכר ויש בחינת נקבה בעולמות הרוחניים העליונים ביותר. וזה משתלשל עד למציאות שלנו, עד למקום שבו אנחנו נמצאים, ולכן כל נברא, בפרט אנחנו מדברים על עם ישראל, יש בתוכנו כוח זכר וכוח נקבה. ואין לאיש יש כוח זכר וכוח נקבה, ואין לאישה יש כוח זכר וכוח נקבה, ובהכרח שהכוחות האלה. מי הלך לאיבוד? שתי הכוחות האלה הלכו לאיבוד. זה שתי כוחות רוחניים שנקראים כוח זכר וכוח נקבה, והם שתיהם הלכו לאיבוד בתוך המציאות של ההסתרה. וכל הסיפור זה בעצם איך הם גדלים.
הבן והבת שהלכו לאיבוד, איך הם גדלים? עד שהם מתחתנים. זאת אומרת שיש מצב כזה שנקרא חתונה בין הזכר ובין הנקבה, שבתוכנו. באיזו שלמות פנימית בין הבן והבת שבתוכנו, וזה בעצם תכלית הבריאה. תכלית הבריאה לעשות את השלום הפנימי בתוכנו בין הבן ובין הבת. ברגע שיש את השלום הפנימי בתוכנו, אז יש חתונה. אז זה סוד החתונה. בפשטות, הרי כשאדם, ברובה דרובה של המקרים, כשאדם מגיע לחתונה, הוא לא מגיע שלם. הוא לא מגיע עם שלום פנימי. אלא הקמת הבית זה עזרה לעזור לנו להמשיך את המלחמה במקום חדש. זאת אומרת, האישה מסייעת לאיש, האיש מסייע לאישה, לכל אחד מאיתם לעשות את השלום בין הבן והבת. בוודאי שהמושג בן והבת בשורש הבריאה זה נקרא אורן סוף ומציאות. לאחר מכן זה נקרא חסדים וגבורות. לאחר מכן זה נקרא זיר אנפין ומלכות. יש איזה הרבה מושגים, כי זה נמצא מתחילת הבריאה ועד אלינו. אבל בעיקר אנחנו רוצים לדעת מה זה אומר לנו, לעבודה שלנו, למציאות שלנו, להבין את, בעצם את ההתמודדות שאנחנו מתמודדים. זה העיקר. לכן, הזכר והנקבה, יש כמה דרכים לראות מהם הזכר ומהם הנקבה שבתוכנו, שבעבודה שלנו. וכשאנחנו רואים זכר ונקבה בתוכנו, זה השתלשלות. זה בשורש העליון, זה השתלשלות מהבן והבת העליונים הרוחניים. איך שזה מתגלה בתוכנו, זה מתגלה בכוחות בתוכנו, במצויות בתוכנו. יש שתי בחינות להסתכל על זה. בחינה אחת, הבן שבתוכנו זה כוח המחשבה והמלחמה. זאת אומרת, המחשבה לא מספיק שיהיה, בכוח המחשבה לא מספיק שיהיה רק שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, אתה חונן לאדם דעת, הוא ברא אותו עם דעת שלמה. זה לא מספיק שאדם יהיה לו דעת שלמה. מדוע? כי אנחנו רואים שאדם יכול לדעת דברים והוא רחוק ממה שהוא יודע. לכן אחרי שאדם יודע הוא צריך עוד כוח אחד להילחם על מה שהוא יודע. וזה לא פשוט, כמו שאנחנו יודעים, זה מאוד לא פשוט המלחמה הזאת, להילחם. אז כוח הבן שבתוכנו זה כוח החוכמה, ההבנה והמלחמה להילחם. לכן יש באדם שלוש מוחין. ועל פי הקבלה אנחנו רואים, באמת גם על פי הרפואה, יש שלוש מוחין. יש מוח ימיני, מוח שמאלי ומוח אחורי. המוח הימיני והשמאלי, זה נקרא חומה ובינה, זה בעצם כוח המחשבה. למה זה מתחלק לשתיים? יש סיבה, וזה כוח המחשבה. הכוח של המוח האחורי, שהוא נקרא בקבלה ובחסידות, הוא נקרא הדעת, תפקידו להילחם על מה שאנחנו יודעים. אם לא היה לנו דעת, אם לא היה לנו דעת, אז אנחנו לא היינו יכולים להילחם על הבחינה הזאת. אז לכן הבן זה הכוח המחשבה, החוכמה, הידיעה וכוח המלחמה. הבת זה כנגד הלב. זאת אומרת, זה עולם הרגש שלנו, העולם הרגשי שלנו. ובאמת, העולם השכלי והעולם הרוחני שלנו, של כל אחד, זה בשורש, זה שתי אורות רוחניים אלוקיים נפרדים. בוודאי שמחוברים זה עם זה, בוודאי שיש ביניהם הרבה קשר בין שתי הבחינות האלה, אבל צריך לדעת איך שזה משתלשל מלמעלה, זה באמת שתי בחינות שונות. לכן, בגלל שזה שתי בחינות שונות, שיש שיתוף, יש קשר ביניהם, אבל זה שתי דברים שונים. עכשיו, הנפקמינה היא, מה שזה בא לידי ביטוי, שיכול להיות שהעולם הרגשי לא יסכים בכלל עם העולם השכלי אצל האדם. כלומר, זה אדם מרצה, בכיר, מרצה בכיר, למה לא נכון לכעוס? למה אסור לכעוס? הוא מרצה בכיר מאוד וזה. הוא יודע פשט רמש דרס סוד, 70 פנים בכל אחד מהם, למה כל העניין של הכעס זה מידה מקולקלת, זה מידה שהורסת, כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו, ועוד ועוד. את כל זה הוא יודע, ויכול להיות שהוא יעביר שיחה ל-500 אנשים, וכולם יתפעלו, 10 דקות אחרי השיחה, פתאום הוא יכול להגיע למצב שמישהו לא דיבר איתו לפי כבודו, בפרט שכבודו עלה אחרי שיחה כזאת. זה לא, 500 אנשים כיבדו אותו, זה לא פשוט. אחרי שיחה כזאת, וזה פתאום, רק בגלל שהוא מסר את השיחה, הוא לא מרביץ לו על המקום, כי הוא גם יודע להילחם טוב, הוא יודע להרביץ לו. אז רק בגלל שזה,
רק בגלל שהוא מסר את השיחה. הוא אומר, אבל אם עוד שעה הוא היה פוגש אותי, הייתי כבר זה. עוזר לו זה, הייתי מביא אותו תיקון, 6 חודשים בבית חולים. עכשיו, זה מעשים שבכל יום. כמה דברים אנחנו יודעים את האמת שלהם, ותוך 5 דקות אנחנו נמצא בדיוק במציאות הפוכה, זה הפירוד בין המוח ללב. זה למעשה הפירוד של הבן והבת שבתוכנו. כל העבודה שלנו זה, וידעת היום והשיבות אל לבבך, כי השם הוא האלוקים. זאת אומרת, לעשות שלום, זה שלום בית. השורש של השלום בית האמיתי, שיש לתוך האדם בתוכו שלום בין המוח ובין הלב. אבל אנחנו רואים, זה לא קל לעשות היום, לכן הסוגיות של השלום בית הן סוגיות מאוד קשות. זה רק לגלות לנו, הסוגיות של השלום בית זה רק לגלות לנו, בתוכך תבין איזה חוסר שלום בית יש, בתור הפנימיות שלך. וזה, צריך לדעת, זה מאוד מעניין. על פי סדר הפנימיות, כל השבוע האדם צריך להתמודד עם עם הבת הפנימית שלו. בשבת אז הוא יכול להתחבר עם האישה. לכן בדרך כלל סעודות שבת זה הזמן שיותר זה, שיש יורד אור של שלום בית. כל השבוע אין זמן לזה, זה לא זה. כי באמת על פי הפנימיות, כל השבוע האדם מתעסק רק עם זה, עם הבת הפנימית שלו. אז זה צד אחד לראות את הבן והבת, מוח ולב. ומוח זה ידיעה, הבנה, חוכמה ולהילחם על זה. מה שורש החוכמה? שורש החוכמה האמיתי זה התורה. התורה מלמדת אותנו ומנהיגה אותנו, מדריכה אותנו, למעשה, איך להנהיג את הלב נכון. עיקר תכלית התורה זה שהמחשבה, החוכמה, הלימוד שלנו, יעזור לנו ויסייע לנו לתקן את הלב. לכן, עכשיו, הלב מבולבל, הוא הפוך. מה זה הפוך? רוצה, אוהב את הרע, לפעמים לא סובל את הטוב, תלוי זה במצבים. יש בלבול בעולם. מה אנחנו צריכים לעשות? לשנות בעצם את זה, להחזיר שהלב יתחבר, הלב יהיה ישר. מה זה משנה? לישרי לב שמחה. איפה זה נרמז? בנקודה הזאת שכל התורה זה תיקון הלב. הרב דסה כותב ספר מפתח הלב. כל התורה זה בעצם לתקן את הלב. איפה זה נרמז? בראשית ברא אלוקים את השמיים והארץ. מה האות הראשונה של התורה? האות האחרונה לעיני כל ישראל. למד, זה לב, אבל הפוך, זה לב הפוך, זה בל, זה השורש של המילה בלבול. אנחנו מבולבלים עכשיו, עכשיו הלב שלנו במצב של בלבול. כל העבודה של התורה והמצוות והצדיקים זה להחזיר את סדר האותיות הנכון, שיהיה לב, שהסדר יהיה, שהתורה תתחיל בלמד ותסתיים בבית. זה יהיה בזמן התיקון, שאז הלב יהיה ישר, ולישרי לב שמחה. הבחינה הזאת. לכן העולם הגשמי הוא מסודר כנגד התיקונים הרוחניים, כנגד התיקונים הרוחניים. כל מקום בכדור הארץ יש לו סדר של תיקון. אם נתבונן איפה עם ישראל נוצר, איפה הוא נולד, איפה בעצם התחיל כל הסיפור של עם ישראל. וטוב, קודם כל זה מתחיל מאברהם אבינו, זה אור כסדים וחרן. אור כסדים וחרן, איפה זה בעצם? בבל, זה בעצם בבבל. עכשיו נשים לב שההיסטוריה של עם ישראל כל הזמן בהתקשרות מאוד גדולה עם בבל. קודם כל באנו משם. התחלת הזה, אברהם אבינו נולד בבבל. עלה לארץ כנען, לאחר מכן היה לו את ההתמודדות שם, דור ההפלגה, מגדל בבל. ואחרי שעם ישראל חזרו, הגלות הראשונה, לאיפה הייתה הגלות הראשונה? גלות בבל, גלות בית ראשון, הייתה לבבל. עם ישראל חזר בעצם לשורשו, למקום שלו, לבבל. והיישוב היהודי בבבל לא נפסק בערך תקופה של 1,200-1,300 שנה. עד היום יש בבבל, זה עיראק, אז עד היום יש, אבל ב-1,200 שנה, חוץ מהתקופות שהמרכז הרוחני והתורה היה בארץ ישראל, תקופת התנאים, בתחילת תקופת האמוראים, אז ולאחר מכן, לפני זה ואחרי זה, עיקר התורה, עיקר מרכז החיים, הכל היה בבבל. וממילא יש לנו בירור גדול מאוד בעניין של בבל. מה זה הבירור של בבל? זה הבירור בין הטוב ובין הרע שבלב. זה תיקון הלב. לכן כתוב,
במצוות אהבת השם, שבקריאת שמע, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. אז ידוע, חז"ל שואלים, למה בכל לבבך? למה לא בכל ליבך? פשוט היה צריך להיות כתוב, בכל ליבך. הגמרא שואלת את זה. אבל אם נשים לב, שבתורה, התורה קוראת ללב לבב. מה זה לבב? אותיות של בבל. בהפוך, זה האותיות של בבל, שזה, כל זה, זה בירור, בעצם, בירור הלב שלנו. שבלב שלנו יש את כל המידות, את כל התאוות, כל הדמיונות של העולם הזה, הכל שורה בתוך הלב שלנו, ולא מספיק שנדע שכלית את זה, הידיעה, ההבנה, החוכמה, שזה, זה התחלת המלחמה. זה בוודאי שחייבים להבין את זה. זאת אומרת, התורה מלמדת אותנו מה טוב ומה רע, מה אמת ומה שקר. אבל העיקר זה אחר כך, לעשות עבודה כזאת של וידעת היום והשיבות הלבבך. להסיר את הרע, את הרע מתוכנו. אז זה בחינה אחת של הבן והבת. הבן, כמו שאמרנו, זה כוח המחשבה, זה כוח הנשמה, זה במוח, וכוח הבת זה, זה בלב. לכן גם אנחנו רואים בטבע העולם, במציאות העולם, שטבעו של האיש להיות יותר שכלי, וטבעה של האישה להיות יותר רגשית. מכיוון שגם לאיש כמובן יש עולם רגשי וגם לאישה יש עולם שכלי. זה לא רק זה, אבל מכיוון שהיא יותר קשורה בשורשה עם שורש הבת, לכן אצלה זה יותר בא לידי ביטוי הבחינה של העולם הרגשי, ואצל האיש זה בא יותר, הרבה פעמים בסוגיות שיש לנו בית, שהבעל אומר, אני לא מבין למה אשתי מתנהגת איתי ככה, זאת אומרת שאתה לא, עדיין לא חיברת את המוח את הלב, אתה עדיין לא מבין. המוח שלך לא מבין את הלב שלך. אז במילא יראו לך את זה בחוץ, לא תבין גם את אשתך. זה אבא עטליה, זה הכל קישור אחד וחיבור אחד. בדרך כלל, זה לדעת. לפני כמה חודשים בא מישהו ואמר לי, אתה יודע, עכשיו יש טכנולוגיה חדשה, שליטת מוחין, הם רוצים להשתיל שביבים, ועל ידי זה הם ינחו בני אדם. במה שהם רוצים. אז אמרתי לו, מתי זה התפתח? הוא אומר, אז בשנים האחרונות, זה שיא הטכנולוגיה. אמרתי לו, תראה כמה הם פרימיטיביים. הם לא יודעים שלפני 5,775 שנה, הקדוש ברוך הוא כבר עשה שביבים איזה. אמר לי, איפה לא? איפה? אמרתי לו, מה זה? כתוב בפרשת בראשית. הסוד של השביבים, זה כתוב כבר בפרשת שביבים. אמר לי, אתה יכול להראות לי איפה? אמרתי, אוקיי, אני אגיד לך איפה. ואומר השם, לא טוב האדם להיות לבדו, עשה לו עזר כנגדו. היא דבריה, לעזור לו להגיע לתיקון שלו, היא מונחת שביב כדי לתקן אותו. זה לא יעזור לשום דבר, זה לא... הרבה פעמים הבעלים אומרים לי, אני לא מבין, זה לא שגם אומרים לי, גם אני מרגיש את זה, כן? זה לא שאני... אומר, אני לא מבין למה אשתי מתנהגת ככה. אז תבין שיש טכנולוגיה מאוד מתקדמת, קוראים לזה טכנולוגיית מונחת שביב, היא מונחת מבריאת העולם לעזור לך להגיע לתיקון שלך. אם אתה מבין את זה, אז אתה יכול לקבל את זה. עכשיו, אחד ההנחיות, צריך ללמוד זה, טכנולוגיית מחשבים מאוד מתקדמת להבין את השביבים, את השביבים האלה. אחד הטכנולוגיות, אחד הכללים בזה, שדע לך, כשהיא מתנהגת לך בהתנהגות מסוימת, זה הבת שלך בתוכך מתנהגת כלפי המוח שלך בתוכך. זה, אם היא מתנגדת לך באיזה נקודה, תדע לך, בלב שלך יש כזה התנגדות לשכל ולדעת האמיתית. אז מישהו אמר לי, מה, עד כדי כך? עד כדי כך אני גרוע? אמרתי לו, תראה, לא, אל תתייאש, זה לא, אין יושב יוש בעולם כלל. אבל תבין שהחיצוניות זה שיקוף של הפנימיות. זה מראים לנו בעצם מה יש בתוכנו. מישהו, לפי כמה ימים, מישהו אמר לי, אתה יודע, אשתי לא, היא לא רגועה. אמרתי לו, בסדר, אני מבין שאשתך לא רגועה. תגיד, הלב שלך רגוע? אמר לו, לא. מה זה קשור? אמרתי לו, לא, זה שיקוף. מראים לך בעצם מה יש בתוכך. הכל זה, זה הכל הבחינה של הבן והבת. יש עוד נקודה, עוד היבט, להסתכל בעניין של הבן והבת, עוד תכונה אופיינית לבן ועוד תכונה אופיינית לבת. התכונה של האופיינית לבן זה נקרא שהבן כנגד עולמות ספירות הוא נקרא יסוד. ואילו הבת היא נקראת מלכות. זה במושגים של הקבלה ושל החסידות. תכונת היסוד, לכן זה תכונת הבן, זה לתת לזולת. היסוד הוא משפיע, הוא רוצה להשפיע לזולתו. ואילו המלכות, ככה בריאה, כך בורא עולם ברא את זה, שהמלכות זה לקבל.
זאת אומרת, שלמות בין הבן והבת זה שלמות בין הרצון לתת לבין הרצון לקבל. אחד מהסיבות העמוקות של הגלויות זה בפרט בדור שלנו, שיש בתוכנו מבחינת, זה עוד הסתכלות על הבן והבת. זה עומק המושג, אז יש הרבה דרכים להסתכל. שמבחינת הבת שבתוכנו, אנחנו כל הזמן רוצים לקבל. מה אנחנו רוצים לקבל? קודם כל צריך לדעת כמה לכבד אותנו. זה לא פשוט. תביני, זכית. עם מי התחתנת. זה העניין שרוצים לקבל כבוד. אחר כך אהבה, ואחר כך תענוגים. זה הקומה. כבוד, אהבה ותענוגים. זה נפש, רוח, נשמה. את כל זה, לבחינת הבן הרצון לקבל שבבן, שזה הבת שבבן, אז הוא אומר, מה זאת אומרת? הוא דופק על השולחן, הוא אומר, בורא עולם ברא אותך, בשביל שתתני לי את כל הזה. תתני לי את כל מה שאני צריך לקבל. אז מה קורה? אם הבעל, האיש, בא בגישה כזאת, מה הוא בעצם הופך להיות? הוא הופך להיות בת בתוך המערכת. בתוך המערכת יחסים של הבית, האיש צריך להיות בן, לא בת. עכשיו, באופן טבעי, תמיד יש לנו בן ובת, ולאישה יש בן ובת. תמיד מקבלים, זה לא שלא מקבלים. אין כזה דבר שלא מקבלים. אבל, בגלל שאנחנו יותר קשורים עם בחינת הבן, בצד הזה, אנחנו צריכים תמיד לשאול ולשאוף ולהשתדל להיות נותנים ולא מקבלים. כמובן שמה נותנים? זה לא בלי היגיון. יש תורה, יש מצוות, יש הכוונה, יש הדרכה. מה לתת, כמה לתת, איך לתת. אבל היסוד של הדברים זה אדם צריך תמיד לבוא לתוך הקשר, אני באתי לתת, לא באתי לקבל. ואז הוא מתקן את הרצון שלו הפנימי לקבל. עכשיו, צריך לדעת, השורש של הרצון, הצורך הפנימי לקבל, הוא גבוה מאוד מאוד. למעשה, הוא תכלית בריאת העולם. תכלית בריאת העולם, לפתח בתוכנו ולתקן בתוכנו את הרצון לקבל. זה לא דבר פסול, הרצון לקבל. רק צריך לראות מה האופנים הנכונים, מה הדרכים הנכונות לקבל. עכשיו, למה זה מאוד גבוה? כיוון שבשלמות שבעזרת השם תהיה ממש בקרוב, מה אנחנו נהיה כלפי הבורא? מקבלים. בורא עולם, בוודאי שהוא הנותן השלם, ובוודאי שאנחנו המקבלים. הוא ברא את הבריאה בשבילנו, בשביל לתת לנו. כל תכלית בריאת העולם זה שהוא רוצה לתת לנו. שמחה, עושר, תענוגים, שכר אינסוף. הוא ברא את כל הבריאה בשביל זה. אבל בשביל הבחירה הוא הוריד את הרצון לקבל שלנו, וכשאדם רוצה לקבל מבורא עולם זה המקום הנכון והמתוקן. רק מה? הוא הוריד את הנקודה הזאת, הוא הוריד אותה לרצון לקבל מהעולם הזה. איך הוא הוריד אותה? ביער, בהסתרה, שכביכול הוא לא נותן, הוא ברא בריאה, שזה בריאה של הקדוש ברוך הוא, הוא ברא בריאה של הקדוש ברוך הוא, שבבריאה הזאת, הבריאה הזאת היא באה ואומרת לנו, אתה לא רואה שבורא עולם לא תמיד רוצה לתת לך. לא תמיד אוהב אותך, לא תמיד סובלים אותך. גם יש לו תורה שלמה למה הוא צודק בורא עולם שלא סובל אותנו. הוא אומר, מה, אתה היית סובל לאחד כמוך? תסתכל איך אתה לירה, אתה תמיד זה, אתה יכול לסבול אחד כמוך תמיד. ואז הוא אומר, למצבים שאתה לא יכול לקבל מבורא עולם, תבוא לקבל ממני. יש לי חיות. את זה צריך לתקן, זה נקודת התיקון. הנקודת התיקון, זה ודאי שזה שקר והטעיה, והנקודת התיקון זה לברר את הרצון לקבל. עכשיו הרצון שלנו לקבל, שזה נקרא הבת, ירד למציאות העולם הזה. זה בהסתרה של העולם הזה, ותקנים אותו, והתיקון שלו זה לא להיות במצב שאני לא מקבל. כי אין כזה דבר. אין כזה דבר לא לקבל. זה אדם לא יכול להיות במצב, מי חיה אותי, מי זה, ודאי אנחנו בעולם הזה עם כל זה. אלא אנחנו הולכים על פי דרך התורה, והצדיקים מלמדים אותנו את היסוד הזה, איך לתקן את הרצון לקבל. בסופו של דבר, השורש העליון, הרצון לקבל זה מבורא עולם, לתקן מבורא עולם. אחרי שמשיגים את הרצון לקבל מבורא עולם, אז נראה עוד בחינה ברצון לקבל, שהוא בצד הקדושה, לקבל, מקבלים דן מדן, מקבלים זה מזה. כי נשמות ישראל,
כי בורא עולם ברא את הבריאה בסדר כזה, הכל זה שלו והכל ממנו, אבל את האור שלו ואת השפע שלו הוא הלביש בנשמות ישראל באופן כזה שיש שתי חברים, ראובן ושימון, וראובן צריך לקבל הערה מסוימת, שפע מסוים, הוא יכול לקבל את זה רק דרך שימון. בורא עולם ברא את זה ככה. ושימון, יש הערה מסוימת שהוא יכול לקבל את זה רק דרך שימון, דרך ראובן. זה בעצם לקבל מבורא עולם, ואחר כך זה משתלשל בנשמות ישראל. כשאנחנו, כל כוונת הקבלה שלנו, היא לקבל כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא, כדי לתקן את הבן והבת, לעשות חתונה פנימית, שלום בית בתוכנו, זה למעשה סדר תיקון העולם, ולעתיד לבוא, הרצון לקבל, שהיום הוא בעצם צריך עזרה, זאת אומרת, צריך עבודה, צריכים לסייע לו, זה הבן שלנו, הבן שבתוכנו, זה החוכמה והמלחמה, לעוזר לבת, על הרצון לקבל, להתקן. אבל עתיד לבוא, הבת שבתוכנו תהיה יותר חשובה, כי זה תכלית הבריאה שאנחנו נהיה מקבלים. לכן, זה מה שכתוב, אשת חיל, עטרת בעלה. עטרת זה כתר. מה זאת אומרת? הרצון לקבל מהעולם הזה, שעכשיו הוא למטה, כי הוא ירד לגלות, זה השכינה בגלות. לעתיד לבוא, הרצון לקבל יהיה לקבל מבורא עולם, ובאהבת ישראל השלמה זה מקבלים דן מדן. אז יש כזה בחינה ש... דן מדן? כן, זה מזה. דן מדן, זה מזה. מקבלים זה מזה. הוא באמת, כמו, בעצם בורא עולם ברא פה שתי מהלכים. אחד, מה שנשמות ישראל מקבלים ממנו, ואחד, מה שנשמות ישראל מקבלים זה מזה. זה תיקון אהבת ישראל. הנקודה הזאת. עכשיו, בן אדם, לכן גם המצוות מחולקות לבן אדם למקום ובן אדם לחברו, לתקן את שתי הבחינות האלה. לעתיד לבוא, אדם יראה שמשהו לא יעשה. בלי החבר, או הבעל, בלי האישה, והאישה בלי בעלה, לא יכולים לקבל. לעזור, הוא כזה שאומר, שיש עולמות רוחניים שלמים, שאדם לא יכול לקבל עד שהוא לא מתחתנים. ברגע שהוא מתחתן, השם הזוהר בפרשת ויחי, אומר כמה צריך לכבד את האישה, שעל עצם העובדה שהתחתנת איתה, אתה לא יודע כמה השראת שכינה וכמה אורות רוחנים אלוקיים יורדים ומושפעים עליך. אז בגלל שהיא שמה עוד כף מלח במרק, צועקים עליה, רבי ביטה. אבל תחשוב שזה. בסדר, קיבלת, המרק לא היה הכי טעים היום, לא נורא, לא זה. זה על כל מיני שטויות של העולם הזה אנחנו מתרגלים. בסדר, זה העבודה שלנו, אבל על כל מיני דברים. אבל עצם העובדה, יש השראת שכינה לאדם בזכות האישה. למה? כי זה בסוד חיבור נשמות ישראל. כי כל נשמות ישראל מאוד מאוד מחוברות, מאוד מאוד מחוברות, זה זו עם זו, והסדר של הקבלה זה רק שכל נשמות ישראל מקבלים ביחד ומשפיעים. ראיתי באחד הספרים של הרמת ואלי, הוא כתב שכל המצוות בעולם הזה מרמזים על הבחינות הרוחניות העליונות. אז אומר, העניין של משלוח מנות איש לרעהו, אז הרבה פעמים זה, אדם אומר, שולחים היום, לפעמים יש תורכים להכין סעודה, אבל הרבה פעמים שולחים זה לקנות כמה שוקולדים וכמה לשים בקבוק יין. עכשיו, בן אדם האלה, הרבה פעמים הוא מוצא אצלו בבית ערימות של זה, של שוקולדים, של זה. מי שיש לו ילדים ישר חושב על הרופא שיניים, הוא הולך לעשות עסקה חוזש לשלטיים הקרובות, על כל פורים עם הרופא שיניים, ברוב הממתקים. אז לכאורה, יהיה מקום לחשוב, מה הטעם בזה? אז אומר, רמת בעלי, תדע לך, כל פעולה למטה זה פעולה למעלה. מה המצווה למעלה? זה אומר ככה. והמשלוח מנות איש לרעהו, הצדיקים בגן עדן מחליפים אורותיהם. הם מאירים זה לזה. וכפי איך שאדם קיים את המשלוח מנות פה בעולם הזה, ונתן וקיבל, עכשיו אחר כך, אחרי 120 שנה, בגן עדן, המצווה הזאת זה להעיר זה לזה. ביום פורים יש הערה מיוחדת. מה שכל השנה לא יכולים להעיר זה לזה, ביום כיפור, בפורים אפשר להעיר זה לזה. אז זה התיקון של באמת, אז אמרנו, הבת, שזה הרצון לקבל, זה תכלית הבריאה. זה בעצם שלמות הבריאה. לשם אנחנו צריכים
בעזרת השם בקרוב להגיע אל המקום, אל המקום המתוקן הזה. אבל עכשיו הגלות, בעצם הירידה לעולם הזה, שיש רצון לקבל מהעולם הזה, מהיצרה של העולם הזה. בכלל אני לא מחייק את זה לדווקא רוחני גשמי, כי זה לא דווקא רוחני גשמי. התורה מגדירה לנו מתי זה תיקון הרצון לקבל, מתי זה קלקול הרצון לקבל. למשל, אדם שסובל בתענית, יש כאלה שכבר, בדור שלנו אפילו לא יודעים שיש כזה דבר, אבל לפעמים יש מצב שאדם כבר לא רוצה לאכול, אבל רוב בני האדם בדור שלנו רוצים לאכול. אז היינו אומרים, הרצון לאכול זה קבלה גשמית, וללמוד תורה זה קבלה, זה בעצם תיקון, זה רוחניות. אבל נראה שעל פי התורה זה לא בדיוק ככה, לא תמיד זה ככה. בשבת, מי שצם בשבת ומצטער מהתענית, מהתענית בשבת, מה זה? עבירה, זה לא מצווה. זאת אומרת, התורה מלמדת אותנו דרך, נותן דרך בים. בכל המורכבות והאי ידיעה, אי הבנה, התורה למעשה מגדירה לנו דרך. איך מתקנים את התיקון של הרצון לקבל? זה לא כפשוטו, אז אני לא אקבל שום דבר מהעולם הזה, פרוש לגמרי. לא, התורה אומרת, תהיה פרוש לגמרי, אתה תעשה עבירות, תענש על זה. אחרי 120 שנה. אז זה עוד בחינה של הבן והבת, מה שהם גדלים ואחר כך מתחתנים, זה בעצם שהמחשבה, החוכמה, מחנכים ומלמדים את הרצון שלנו לקבל, שיהיה במקום המתוקן שלו. וזה אי אפשר, זה רק התורה והמצוות והצדיקים מלמדים אותנו איך לתקן את זה. יש למשל חוויות רוחניות שזה הכל קליפה. זה הכל איזה... לפני שנים דיברתי עם איזה יהודי, יהודי מאוד נחמד, רק הוא נפל לאחד מהכתות במזרח. איך הוא הגיע אליי? הוא בא לדבר איתי, שהוא במקרה שמע דיסק על התבודדות. אז הוא אמר לי, תשמע, מה שאתה דיברת על ההתבודדות זה בדיוק מה שאנחנו מדברים בקאט שלנו. בדיוק, אחד לאחד. אז עכשיו אני לא מכיר את הקאט שלו, לא ידעתי על מה הוא מדבר. אז ראיתי שהוא נשמע מאוד, אדם מאוד נעים. אמרתי, טוב, אתה רוצה לדבר על זה? בוא ניפגש, נדבר על זה. ישבנו לו כמה שעות בלילה. איזה לילה לפני שנים, ישבנו כמה שעות, שאני מנסה להבין בעצם, הרי אנחנו יודעים שזה יצר רע. אבל הוא אומר לי, אנחנו הולכים להתבודד כדי לתקן את המידות. כדי להתגבר על התאוות, שנהיה שולטים על היצר הרע שלנו, ואחד הדרכים שלנו זה התבודדות. עכשיו, היה קשה לברר איפה נקודת השקר בדבר, איפה נקודת הקליפה בדבר הזה. אז הוא הרחיב את הנקודה של ההתבודדות, הרוחניות של ההתבודדות. אז אמרתי לו, תגיד, זה היה אחרי 3-4 שעות שיחה. אמרתי לו, כשאתה מרגיש את החוויה הרוחנית הזאת של ההתבודדות, הוא דיבר על אור אינסוף, או מקיף, אנרגיה קוסמית, כל מיני מושגים כאלה. אמרתי לו, תגיד, כשאתה מגיע לזה, בשביל מה אתה מגיע לשם? אז פה הוא קצת התבלבל. הוא אמר לי, להרגיש את הנועם הזה. ובסדר, אז הרגשת את הנועם הזה, אחרי זה מה אתה עושה עם הנועם הזה? אני חוזר למציאות הרגילה כדי להכין את עצמי למסע הבא, לנועם הזה. פה זה נקודת, פה רואים את הקדושה ואת התאומה. הקדושה זה להרגיש את הנועם הזה בשביל מה? של ההתבודדות, של החיבור, של האור האלוקי, בשביל מה? כדי לעבוד אחר כך את הקדוש ברוך הוא יותר בפנימיות, יותר במסירות נפש, יותר באהבה, להרגיש את העומק של החשיבות של העבודה. אצלהם ההתבודדות זה חוויה. היום אין כוח לעשות את כל המהלכים שלהם, יש להם הרבה מהלכים, יש כדורים קטנים שמעלים תוך רבע שעה את האדם לנועם הזה. זאת אומרת, גם שאדם מכוון לעניין רוחני, למה הוא מכוון, מה הוא רוצה בזה? אנחנו בעצם מתקנים את המידות, אנחנו משתדלים, עובדים על זה, עושים התבודדות, מתפללים, מרגישים את הנועם של השם, רוצים להרגיש את הנועם של השם, אבל למה? מה התכלית?
כדי לעבוד את הקדוש ברוך הוא יותר בעומק, יותר בפנימיות שלנו. אצלהם זה בעצם מסע חווייתי, כיף כזה. הם בעצם משלמים מחיר בשביל הכיף הזה. זאת אומרת, הם מתקנים, הם לא כועסים, הם ממעטים באכילה, זה דרך קשה, לכן לא הרבה רוצים את זה. אז אומרים, יותר טוב לקחת איזה כדור ולעלות לאיזה עולם, לאיזה גלקסיה רוחנית כזאת. אז אמרנו את זה, שזה היה לדעת, שהחילוק, תיקון הרצון לקבל, הוא לאו דווקא להגדיר אותו ברוחניות וגשמיות. זה לאו דווקא בנקודה הזאת. לפעמים הגשמיות הוא תיקון הרצון לקבל, לפעמים הרוחניות זה קלקול הרצון לקבל. זה, איך אנחנו יכולים לדעת? זה דרך התורה והמצוות והצדיקים שמלמדים אותנו את הדבר. תירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.